שלום לכולם וברוכים הבאים. אני חושבת שכל מי שעובד עם מורים בפיתוח מקצועי מכיר את התחושה הזאת. הסיפוק הזה כשרואים את הניצוץ בעיניים. כן, זה באמת. זה הדלק שלנו, לא? בדיוק. כשהם מצליחים להתגבר על איזה אתגר, לומדים משהו חדש, אבל האתגר, במיוחד היום עם הסביבות המקוונות, הוא גדול. בהחלט. איך באמת הופכים השתלמות במודל, למשל, לחוויה משמעותית, כזאת שלא רק מעבירה ידע, אלא באמת יוצרת שינוי? זאת בדיוק השאלה. והיום, המטרה שלנו היא לא לעבור על איזה מכוון ספציפי, יש כאלה והם חשובים, אלא יותר לזקק את העקרונות. מה הופך השתלמות דיגיטלית למשהו שהוא חי, מצוין, כזה שבאמת מעורר השראה? מעולה. אז בואי נתחיל רגע מהחוויה של המורה. כן? זה שנכנס לקורס בפעם הראשונה, לפעמים זה, אתה יודע, קצת כמו להיכנס למחסן מבולגן. מסכים. המון פוטנציאל, אבל מאיפה מתחילים? מה רוצים ממני בכלל? לגמרי. התסכול הזה הוא אמיתי, וזה מוביל אותנו ישר לעיקרון הראשון. הכי בסיסי, בהירות וארגון. קורס שהוא מאורגן, שהמטרות שלו ברורות, הדרישות שקופות, הניווט קל. זה לא רק אסתטיקה, זה ממש תנאי ללמידה. שלא נבזבז אנרגיה על החיפוש. בדיוק, שהאנרגיה תלך ללמידה עצמה. וכלים כמו ספר במודל או עמוד להצגת תוכן נקי הם קריטיים פה כדי ליצור את הסדר הזה. טוב, אז עשינו סדר במחסן, יש מבנה ברור, עכשיו מה שמים בפנים? כי יד על הלב, כמה פעמים ראינו קורסים שהם בעצם אוסף של קבצי PDF. כן, המאגר הדיגיטלי. בדיוק. זה קצת כמו לתת להם לקרוא ספר לימוד מול המסך. קשה לשמור על עניין ככה. נכון מאוד. וזה מביא אותנו לעיקרון השני, תוכן עשיר ודרכי הוראה מגוונות. אוקיי, איך עושים את זה? אז במקום רק קבצים להורדה, אפשר וצריך לשלב דפים עם טקסטים משולבים בתמונות, אולי סרטונים מוטמעים, להשתמש בספר ליחידות מובנות יותר. ופעילויות אינטראקטיביות, שמעתי על H5P. בדיוק. H5P זה כלי נהדר ליצירת תרגולים קטנים, סרטונים עם שאלות, דברים שגורמים למורה להיות פעיל, לא רק לצרוך מידע פסיבי. הגיוון הזה גם פונה לסגנונות למידה שונים, וגם, בוא נגיד, נלחם קצת בעייפות הזום. זה נשמע חשוב. אבל יש עוד משהו. בהשתלמות רגילה, פנים אל פנים, יש את המשהו. את הקסם הזה של השיחה בהפסקה, ההתייעצות עם הקולגות, זה לא הולך לאיבוד קצת באונליין? נשאר מנוכר? זאת נקודה מעולה, וחשש מוצדק, אבל התשובה היא, ממש לא חייב להיות ככה. זה העיקרון השלישי, ולדעתי הוא סופר חשוב. בניית קהילה מקצועית לומדת. קהילה? איך? בפורום? הפורום הוא הכלי המרכזי, כן, אבל, וזה אבל גדול, לא מספיק לפתוח פורום. צריך לטפח אותו, להפוך אותו למקום של שיח מקצועי אמיתי. לא רק לשאלות טכניות של איך מעלים קובץ. בדיוק. אנחנו כמנחים צריכים ליזום שאלות עומק, כאלה שמעוררות התלבטות, שמזמינות שיתוף מהשטח, מהכיתה, לעודד תגובות אמיתים בונות. זה מכפיל כוח. זה נותן תחושה של ביחד. זה משמעותי. דיברנו על ארגון, תוכן, קהילה, אבל בסוף, איך יודעים שזה עובד? שהלמידה הזו באמת תחלחל לכיתה. זה רק הציון הסופי? ממש לא רק הציון הסופי. וזה העיקרון הרביעי, הערכה משמעותית וחיבור ליישום. אוקיי, אז איך הערכה יכולה להיות יותר משמעותית? אז קודם כל, לשלב הערכה תוך כדי תנועה. אולי בחנים קצרים לבדיקת הבנה, עם פידבק, אבל המטלות הגדולות יותר, המסכמות, הן צריכות לדרוש יישום. זאת אומרת, לא רק לסכם חומר תיאורטי. בדיוק. לבקש מהמורה, למשל, לתכנן פעילות שמבוססת על מה שלמדנו. אולי אפילו לנסות אותה בכיתה, גם אם בכיתן. ואז, וזה החלק החשוב, לכתוב רפלקסיה. רפלקסיה. לחשוב על מה שהיה. כן. מה עבד, מה פחות, למה. החיבור הזה בין הלמידה לפרקטיקה ולמחשבה עליה, זה מה שהופך את הערכה למשמעותית באמת. וכמובן, שקיפות מלאה לגבי איך מעריכים. נכון. ולצד כל אלה, אני חושבת, אי אפשר בלי התחושה שיש גב, שיש למי לפנות. בהחלט. העיקרון החמישי, התמיכה והליווי, הוא קריטי. גם תמיכה טכנית וגם פדגוגית.
הידיעה הזאת שיש מענה זמין, זה נותן שקט נפשי. ומה לגבי העתיד? כלים חדשים שנכנסים? נכון, זה העיקרון השישי, ואולי האחרון להיום, אימוץ מושכל של כלים מתקדמים. למשל, כלים כמו מעקב אחר התקדמות או תגים במודל, הם יכולים לחזק מוטיבציה. ו-AI, בינה מלאכותית, זה מפחיד קצת. זה נושא חם, אבל במקום לחסום, הגישה שכדאי לאמץ היא עידוד שימוש מושכל. כלומר, להשתמש בכלים האלה, אבל בצורה אתית, מתועדת, ולדרוש מהלומדים רפלקסיה על איך הכלי עזר להם, לא להשתמש בו כקיצור דרך עיוור. אוקיי, אז אם אני מסכמת רגע את כל מה שעברנו עליו, כדי ליצור השתלמות מקוונת שהיא באמת מצוינת, אנחנו צריכים לחשוב הוליסטית. נכון. צריך מבנה ברור ומאורגן, תוכן עשיר ומגוון, לא רק טקסטים. צריך לטפח קהילה פעילה של לומדים. קהילה אמיתית. כן, והערכה שדורשת יישום ורפלקסיה, תמיכה זמינה, וגם להיות פתוחים לכלים חדשים, אבל להשתמש בהם בחוכמה. בדיוק. ואולי נקודה אחרונה למחשבה לכולנו, שמנחים השתלמויות. מעבר לאיכות הקורס הספציפי, איך יישום העקרונות האלה יכול באמת להשפיע עמוק יותר? למה אתה מתכוון? איך זה יכול לחזק את תחושת המסוגלות של המורים שאנחנו עובדים איתם? את הזהות המקצועית שלהם כמורים שחוקרים, שמתפתחים כל הזמן. זאת אולי התרומה הכי גדולה שלנו. וואו, זאת נקודה ממש חשובה למחשבה. ולסיום, למי שמרגיש צורך או רצון להעמיק עוד בקריטריונים הספציפיים, חשוב לדעת במכללת תלפיות יש מסמך מכוון מפורט להערכת איכות קורסים. נכון, מסמך מקיף. בהחלט. והתשור פשוט לפנות למכללה ולקבל אותו. אז, תודה רבה שהייתם איתנו בשיחה המחשבה הזאת. תודה רבה. היו ברוכים.